שלום טראמפ, אני ביבי. שלום, לא זיהיתי אותך כי הצייר מעפן. כן, זה אבא קריר, הוא יותר קומיקאי מצייר. הוא גם קומיקאי מעפן. שמעתי שניסו לחסל אותך, מזל שפספסו. כן, גם המתנקש היה מעפן. זה בכלל נחשב אנימציה אם אנחנו לא זזים? מה אני מבין באנימציה? אתה מבין באנימציה כמו שאני מבין בטרור.